כמעט ואין צורך להציג את יוסף חדד, אחד הפעילים החברתיים, עיתונאי, אושיית רשת, והאמת של כמעט מוצא את עצמו תמיד אחד השגרירים היותר טובים של מדינת ישראל בכל מיני סיטואציות בינלאומיות ופה בארץ. שלום יוסף. שלום שלום. אחד הדברים שהתבררו לנו ללא ספק בשנים האחרונות זה כמה חשוב שיהיו כלי תקשורת עצמאיים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות באתר מידע ובפודקאסט שומר סף. אני מזמין אתכם לקחת חלק בתוכנית המנויים של שומר סף שעולה משהו כמו מחיר של מסטיק אחד ביום. המחיר הזה יאפשר לנו לשמור על עצמאות מהרגולציה, מהמפרסמים, מכל דבר בעולם ורק להביע את דעתנו. הקישור נמצא מתחת לסרטון. תשמע, הדבר הראשון, אחרי שמסתכלים על באמת תמונות, כל פעם שאנחנו רואים תמונות כאלה מרגשות שלך, ורואים אותך ככה בהמון המון סיטואציות מדהימות, שאתה מדבר כל כך יפה, היא האם בכלל יוסף חדד הוא משהו מייצג בתוך אנדרלמוסיה היהודית-ערבית שאנחנו מרגישים? תשמע, קודם כל אני חייב לציין משהו. אני נכה צהל, התגייסתי לצבא, התנדבתי לצבא, נמצא בחזית ההסברה הישראלית. אני לא בא עכשיו ואומר שהחברה הערבית וכל ערבי ישראל הם ככה. מה אני כן מייצג? אני מייצג את אותו קול שפוי שבסך הכל רוצה לחיות כאן בחיים משותפים עם החברה היהודית בתוך מדינת ישראל. הבעיה שהקול השפוי הזה מפוחד על ידי אותם קולות קיצוניים בשני הצדדים, כמובן בעיקר בתוך החברה הערבית, ואת זה אני חווה על עצמי, ורואה את זה ומבין את זה כל יום, כאשר אני מקבל גם הודעות איום ושנאה, וכמובן שאני מבין מאיפה זה מגיע, הפחד הזה של אותו רוב שפוי. הייחודיות שאנחנו... רוב, אתה חושב שעדיין, אתה אומר שזה מדבר, חד משמעית, חושב שזה רוב. חד משמעית, שמע, עוד פעם, השינוי או ההבדל ביני לבין אותם אנשים שאני קורא להם הרוב, הוא שאני מדבר בקול רם, שאגב, לאט לאט מצטרפים עוד ועוד אנשים ומדברים גם בקול רם, ואנחנו רואים לא מעט פעילים, ערבים, ישראלים, שמצטרפים לשיח הזה וכמובן לדבר בקול רם. עדיין יש עבודה, ועדיין יש עבודה בגלל אותו קול קיצוני, מיעוט, שפשוט יעשה הכל כדי להפחיד אותנו. בוא רגע נפרוט את זה לאיזשהו מקום. דיברנו על זה לפני שהתחלנו להצטלם. דיברנו על ההבחנה שאתה עושה בין ציוני לישראלי. כן. בוא תעזור לי להבין. אתה לא מגדיר את עצמך ציוני. תראה, נגיד לך כזה דבר. בסוף, אם נחזור אחורה, למה ההגדרה של ציוני וציונות, ומה התנועה הציונית שקמה, מה הייתה המטרה שלה, אני אישית מעולם לא הייתי מטרה. תחשוב על זה, למה התנועה הציונית קמה? מה הייתה המטרה שלה? היא להעלות את יהודי העולם אל ארץ ישראל, נכון? זו הייתה המטרה שלה. Okay. מדינה יהודית. בסדר גמור. כי אני אומר שבשורה התחתונה, אני מעולם לא הייתי מטרה של התנועה הציונית. למה? כי אני ערבי שנולד כאן בארץ, דורות על גבי דורות היו כאן, כמובן שאם נלך אחורה לתשע ועשר ו-11 דורות, אז זה איפשהו מסוריה וכן הלאה וכן הלאה, אבל בסופו של דבר... אתה אומר, אני לא יכול להגדיר את עצמי ציוני אם הציונות לא פונה אליי כאל קהל יד. למרות שהתנועה הציונית כן רואה את עצמה... עוד פעם, אני אגיד לך את זה אפילו בצורה קצת יותר מפורטת. אני קודם כל ערבי-ישראלי, גאה להיות ערבי וגאה להיות ישראלי. עכשיו, אם אני באהבתי למדינת ישראל ובהכרתי במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, אתה רוצה להגדיר אותי, תגדיר אותך שאתה רוצה. Okay. אני בשורה התחתונה רואה את עצמי כערבי-ישראלי. גאה בשתי הזהויות האלו. Okay. ואז נשאלת השאלה, האם שתי הזהויות האלו יכולות להתקיים ביחד, והאם מדינת ישראל גם יכולה להתקיים כיהודית ודמוקרטית? והתשובה היא כן וכן. כן. Okay. חד משמעית. ברור. תשמע, בסוף אני אומר, נתעכב רגע עוד פעם על עזוב את המילה ציונית, הבנתי את הנקודה החשובה מאוד, בסדר גמור. הזהות היהודית של המדינה, ברור לך שהכוח של מדינת ישראל על כל הקומפלקס הזה, גם הפיזי והרוחני, הוא בהיותה מדינה יהודית, אתה מבין שזאת העוצמה שלה? עוד פעם, מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ואני כן מדבר על שתי ההגדרות האלו. חשוב מאוד שמדינת ישראל תהיה יהודית ודמוקרטית. העוצמות של מדינת ישראל, אף אחד לא יכול לחלוק עליהן, ואני אגיד לך יותר מזה.
החברה הערבית שותפה לעוצמות של מדינת ישראל. ושותפה לעוצמות של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. זה רק מוכיח, שהחברה הערבית הישראלית יכולה להצליח בתוך המדינה היהודית והדמוקרטית הזאת. תסביר לי את הנקודה הזאת, אני לא מבין אותה מספיק. זאת אומרת, כשאתה אומר שהיא שותפה... אנחנו 20% מתושבי מדינת ישראל, אבל 30% מהרופאים כאן. אנחנו 20% מתושבי מדינת ישראל, אבל 50% מהאורחים כאן. יושב ראש הבנק הכי גדול בארץ הוא ערבי מוסלמי בשם סאמר חאג' יחיא. מנהל בית החולים, אחד מהחשובים בצפון, בית חולים נהריה, פרופסור מסעד ברהום. כן. ובכל זאת, אחרי כל הדברים שאתה אומר, אתה בכל מיני מקומות שאתה מגיע אליהם, אתה כן מדבר על זה שבסוף לערבים הכי טוב במדינת ישראל. חד משמעית. וזה למה? כי אנחנו... כי לכאורה כל הכישורים האלה שאתה מדבר עליהם יכולים לבוא לידי ביטוי גם במקומות אחרים. אני לא צריך, אתה יודע, להסביר יותר מדי. בואו נסתכל מסביב, מה קורה? בואו נסתכל מה קורה בלבנון. בואו נסתכל מה קורה בעיראק, בסוריה, בירדן, במצרים. עכשיו, גם במקומות הטובים, ויש לא מעט מקומות טובים בתוך העולם הערבי, בין אם זה במפרץ וכן הלאה, עדיין. אף מדינה לא באמת מדינה דמוקרטית. באף מדינה אתה לא יכול להביע דעות רחבי. כמו ששמת לב, אני אחד שאוהב להביע את דעותיו, ואני אומר את זה ישר ולעניין, איך שאומרים, בפנים, בפרצוף. תאר לעצמך, אני כאזרח ערבי ישראלי, שרגיל לחיות במדינה דמוקרטית, איך אני אחיה במקום אחר? איך דעותיי יתקבלו במקום אחר? ואגב, זה בדיוק לא דבר שעכשיו אנחנו מדברים על, למשל, הפוליטיקאים שלנו, הצבועים. מהרשימה המשותפת, למשל. אותם פוליטיקאים, אחמד טיבי, איימן עודה, עאידה תומא סלימאן, וסמי אבו שחאדה, אותם פוליטיקאים שמדברים פעם אחר פעם נגד מדינת ישראל, פעם אחר פעם מדברים לא רק כנגד מדינת ישראל, פועלים נגד המדינה. וכן, הולכים גם מבקרים מחבלים בבתי החולים. יוסף, אבל... עכשיו, רגע, שנייה אחת, ואני יודע מה השאלה הבאה שתבוא, אבל חשוב לי לסיים את המשפט הזה, ואני גם מעריך על השאלה הבאה שאני כבר יודע מה היא. הם הנבחרים של הציבור? שנייה. בשורה התחתונה, חשוב להבהיר שהצביעות הזו, כולם רואים. בזמן שהם מקבלים כסף ממדינת ישראל, ומשלם המסים, יהודים וערבים, כמוני וכמוך, והם מדברים בגנות המדינה, אני לא יכול לסבול את הצביעות הזאת. ולכן אני אלחם בה עד הסוף. עכשיו נגיע לשאלה הבאה שלך, והיא, אבל בסוף הם הנציגים שלך. הם נבחרי הציבור, חד משמעית. אז בואו אני אפתיע אותך. נתחיל מזה שקודם כל, רוב החברה הערבית לא הצביעה לרשימה המשותפת. רוב החברה הערבית, לצערי, לא הצביעה כלל. 52% מהחברה הערבית לא יצאו להצביע. מתוך ה-48% שכן יצאו להצביע, רובם לכן הצביעו לרשימה המשותפת או לרע"מ. שאגב, זה היה באמת סיפור מטורף, כי רע"מ באה ואמרה, אני מזניחה את נושא הלאומניות, לא מעניינת פלסטין, מעניינת ערבי ישראל, והיא היום המפלגה הערבית הכי גדולה. מזכיר, למרות שהם 4 מנדטים, בסוף הרשימה המשותפת מורכבת מ3 מפלגות. נכון. ואם אתה מפרק את זה, אז אתה מקבל את רע"מ כמפלגה הכי חזקה. והיא הפכה להיות הכי חזקה, שאפילו התנועה האסלאמית, כן, שמייצגת התנועה האסלאמית, באה מהתנועה האסלאמית, ונוצרים הצביעו למפלגה הזאת. למה? כי פשוט רצו לטפל בעניינים הפנימיים. עכשיו, ביני לבין מנסור עבאס יש פערים אידיאולוגיים מאוד גדולים. אבל דרך אחד אני מברך אותו, וזה על ההליכה לקואליציה. ביותר מזה, אני מברך אותו על זה שכך שאמר שגם לא משנה לו מי יהיה בראש הקואליציה. אני רוצה להיות חלק ולהשפיע על החברה הערבית הישראלית, וזה חשוב. אז אחרי שכבר פירטנו ואמרנו שבשורה התחתונה רוב ערבי ישראל לא הצביעו, וכמובן שחלק החליטו להצביע בעד מי שמקדם את השותפות ורצה להשפיע על הנושא הערבי-ישראלי ולא על הנושא הפלסטיני, בוא שניה נתרכז ברשימה המשותפת, וצריך להבין דבר אחד. רק תדע לך שיוסף, אני לא קיבלתי מספיק תשובה, עדיין, אני מבין מה שאתה אומר, אתה אומר 40... אני אומר, אתה לא הרגעת אותי בזה שאתה אומר לי שהחברה... אני חושב שהתשובה הבאה, החלק השני בתשובה שלי יעזור לך קצת להבין את זה יותר טוב. יש דבר מאוד חשוב שהרשימה המשותפת עובדת עליו והיא עושה את זה בהצלחה רבה, הצלחה מטורפת. הרשימה המשותפת דואגת שהחברה הערבית הישראלית תהיה מוחלשת. עכשיו, אתה אומר לעצמך, רגע, מה קורה פה? איך זה הגיוני בכלל? שים לב למה שקורה. בפועל, המצב של החברה הערבית הישראלית מעולם לא היה יותר גרוע, כן? ביחס
שבו איך שהרשימה המשותפת מייצגת את הדברים. עכשיו, אנחנו יכולים להצליח אינדיבידואלים באופן פרטני וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל אז באה הרשימה המשותפת וגם תמיד אומרת, תראו את המצב שלנו, הגזענות עולה והקיצוניים וכן הלאה. אומר, יש להם אינטרס לתחזק את המצוקה הזאת. עכשיו, למה יש להם אינטרס לתחזק את המצוקה הזאת? מסיבה אחת פשוטה. חברה מוחלשת זה חברה נשלטת. ברור. חברה נשלטת זה חברה שתצביע פעם אחר פעם לאותם נציגים, בהיעדר אלטרנטיבה. אתה יודע, אמרתי לך פעם אחת שאתה מאשים מישהו, אתה בעצם, אצבע אחת אתה מפנה אל מי שאתה מאשים ושלוש אתה מפנה לעצמך. אז אני לא בורח מאחריות, ועל החברה הערבית הישראלית חייבת להוציא אלטרנטיבה אחרת, וזה תהליך. בסוף 70 שנה נטעו את השורשים שלהם במפלגות הקומוניסטיות והבדלניות והלאומניות. זה לא הוקוס פוקוס, זה לא קורה ביום יומיים. והתהליך שהתחלנו לפני כמה שנים, אנחנו רואים שיותר ויותר אנשים מצטרפים אלינו. כן. אבל מי שמצפה מתוך החברה היהודית וגם בתוך החברה הערבית, לזה שזה יקרה בתוך שנייה, הוא פשוט מוכר אשליות. ולכן גם צריך סבלנות. וכשהסבלנות הזאת תגיע, היא גם תשתלם, ברור. כי בשורה התחתונת כן נציג אלטרנטיבה אחרת. ופה גם יש לי את ההזדמנות להוסיף, הסבלנות והסקפטיות, חוסר הסבלנות והסקפטיות בתוך החברה היהודית, לא עוזר. ההפך... אתה אומר שאנחנו צריכים יותר לתת אמון. חד משמעית. לא רק החברה היהודית צריכה לתת אמון, היא צריכה לחזק את הקול הזה. בטח ובטח... איך מחזקים את הקול הזה? אמרתי, בסבלנות ובחוסר סקפטיות. ובלתת בעצם... אתה יודע מה? אני אתן לך את הדוגמה הכי טובה. באיך שהפעילים מהחברה היהודית, בתוך העמותה שלנו. פעילים מהחברה היהודית, משמאל, מרכז וימין, לא משנה חרדים דתיים או חילוניים. שמצטרפים אלינו, תומכים בנו, מתנדבים, נותנים את הכל ואת, כן. ואת עצמם זה בעצם. זה מחזק, ברור. חד משמעית. מה קרה בשומר החומות, יוסף? בוא תגיד לי אתה, מה מבחינתך קרה בשומר החומות? אנחנו ראינו ערבים שחשבנו לתומנו שהם שכנים טובים בתוך ערים מעורבות כמו לוד, ושהם קמו על אחיהם, הרימו דגלי אויב, צריך להגיד, ופרעו באחים שלהם. אני לא יודע להגיד לך כמה, מה הכמות בשורת... בוא נפרק את זה. אוקיי. כמה ערבים יש בישראל? 20%. 2 מיליון. כמה יהודים יש? 7 מיליון. אתה יודע, אני מרצה בחול ובארץ. ובארץ שאני מרצה, אני גם מרצה בפני החברה הערבית וגם בפני החברה היהודית. כשאנחנו באים לדבר על מורות מי, אני תמיד בא ופותח בשאלה, כמה היו? אני חושב שכשאני יושב... ומדבר בתוך החברה הערבית, אז ישר מביאים לי את הדוגמאות של איך היהודים גזענים, ואיך מה שקרה במאי, וכשתקפו, וכשעשו את הלינצ'ים בבחור בבת ים, ובנתניה, ובכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. ואז אני שואל, כמה יהודים יש במדינה? 7 מיליון. כמה יהודים התפרעו במאי? אני מגזים, באמת. תרשה לי להגזים, רק בשביל ההגזמה. אלפים. בסדר? לא מאות, אלפים. איך בשביל ההגזמה? אני אומר את זה גם לחברה הערבית. אני מגזים בכוונה. אז על כמה אלפים אתם מכלילים 7 מיליון יהודים? ועל אותו עיקרון אני אומר לך. מה אתה מתכוון התפרעו? אתה מתכוון, מה זאת אומרת? קודם כל, קודם כל. מה זאת אומרת? יש כאלה שאולי הם השיבו על מה שקרה. בבת ים השיבו? השיבו. בבת ים השיבו? תשמע, אין פה, לא הייתה פה שום התחלה של סימטריה, אתה מבין? שאלה פשוטה. אני לא, אתה יודע מה, אני לא רק העניין הזה של הסימטריה, הסימטריה. אני אומר לך, יותר ערבים התפרעו מיהודים. יופי. בואו נדבר על, למשל, בת ים. הלינץ' שהיה בבת ים. עכשיו, אני גם לא רוצה ממש רק להתרכז על זה, כי היה גם לינץ'ים ביפו על יהודים, והיה לינץ'ים באקו על יהודים ובלוד. אז אני לא רוצה עכשיו לבוא וכביכול להתרכז רק בשביל להראות מה היה בצד היהודי. להפוך, זה לא המטרה שלי. אבל פשוט לא אוהב את ההתאמות של השיבו. מה זה השיבו? להשיב אני אגיד לך את זה בצורה הכי פשוטה. יהודי שתוקף ערבי על היותו ערבי, בכלב שלו אור יום. ערבי שתוקף יהודי על היותו יהודי, לכלב שלו אור יום בחיים שלו אור יום. על זה אנחנו מסכימים, אפשר להגיד? אנחנו מסכימים. יופי, עצור פה. שנייה, על זה אנחנו מסכימים. כבר הבנו את העיקרון של הגזענות והאנטישמיות. שאין מקום לזה, חד משמעית. עכשיו אני בא ואני אומר כזה דבר. ערבים ישראלים התפרעו. אני לא אומר שלא. ואותם ערבים ישראלים שהתפרעו, מקומם בכלי. אבל אי אפשר לבוא ולהגיד על 2 מיליון ערבים ישראלים שהם בעצם ההכללה של מה שהם עשו. עכשיו, אני אגיד לך אפילו יותר מזה. ישבתי עם ראש עיריית לוד. אתה יודע מה בכלל הוא סיפר לי? אומר לי שרוב ההתפרעויות שהיו בלוד, וזה ממנו, זה לא ממני, כן? רוב הדברים שהגיעו, הגיעו מערבים שהגיעו ממזרח ירושלים והציתו וליטו את הרוחות שם. שמע, בסדר, בסוף, גם האנשים האלה הם ערבים. זאת אומרת, אנחנו משנים את הסיפור, הרי מבחינה גיאוגרפית זה לא משנה. אתה לא יכול להתעלם מזה.
יש פער עצום בין ערבי מזרח ירושלים, שאין להם תעודת זהות כחולה לרובם. הם אמנם תושבי קבע, אבל אין להם תעודת זהות כחולה וישראלית, לבין 2 מיליון ערבים ישראלים שחיים במדינת ישראל. עוד הפעם, אין מקום להכללות. זה אחד. שתיים, אני לא מתעלם, וזה חשוב להבין, לא מתעלם מאותם קיצוניים. בסוף אותם קיצוניים, הרי מה קרה? דקה אחרי שהפרעות הסתיימו, הנשק שהופנה כלפי יהודים, חזר להיות מופנה כלפי ערבים ישראלים. הדברים הם לא פשוטים, כן? אין, לצערי, במה שקרה שם זה לא פשוט, אבל צריך תמיד להסתכל על החצי כוס המלאה. בחצי כוס המלאה יש דווקא לא מעט קולות מהחברה הערבית, כן צצו ואמרו, אנחנו חייבים בשותפות. אגב, במהלך שומר החומות, אני, מה שהוגדרתי כעומד בחזית ההסברה הישראלית, מה שאנשים לא יודעים, ש-50% מהתכנים שפרסמתי, קיבלתי אותם מערבים ישראלים שפשוט עזרו לי לפרסם את התכנים האלו. זאת אומרת, אני הייתי בחזית הפנים שלי, ומאחוריי עמדו ערבים ישראלים שהיה חשוב להם גם להיות חלק מזה. ברור. אחד מהנושאים שאתה מאוד אוהב לדבר עליהם זה נגד האנטישמיות באשר היא. כן. בוא, אתה יודע, מאיפה המוטיבציה בעצם? אנטישמיות זה משהו שהוא נגד יהודים, לכאורה. אתה יודע, זה מדהים בעיניי שהפעילות הראשונה שאנחנו עשינו אי פעם, הייתה בעצם ללכת ולהפגין בהפגנה נגד האנטישמיות בירושלים. עכשיו, גם היינו הקבוצה הכי גדולה כקבוצה שהגענו לשם. באנו מנצרת, מיפיע, משפרעה, מרהט, והגענו לירושלים. עכשיו, אני גם יצא לי לנאום שם בהפגנה הזו. כשהתחלתי את הנאום שלי, התחלתי אותו בערבית, במרחבה, שזה שלום. אומר לך, אנשים הסתכלו עליי ואמרו, בוא נה, הבחור טעה במקום או משהו כזה, ולא, לא טעיתי במקום. היינו שם והפגנו נגד האנטישמיות משום שאחד, זה הדבר הנכון לעשות, ושתיים, זה גם הדרך שלנו להיאבק בגזענות. אתה שואל אותי, איך בעצם נאבקים בגזענות? כשאנחנו היינו שם והיינו כתף אל כתף ובאנו סולידריות נגד האנטישמיות עם חברינו ואחינו היהודים, זה עשה אפקט מטורף. משום שכשחזרתי הביתה, קיבלתי עשרות הודעות מאנשים שהשתתפו בהפגנה הזו. ומה שהדבר המדהים הוא שנוסח הודעה היה די זהה. היה בסגנון של שלום, הייתי איתכם בהפגנה, אני חייב להגיד שאני יהודי, ימני, אפילו גזען, לא סובל ערבים. כן. אבל ברגע שראיתי אתכם שם, הרגשתי מטומטם להיות גזען. שיניתם לי את הדעה. וככה אנחנו בעצם גם נאבקים באנטישמיות וגם נאבקים בגזענות. אגב, בדיוק באפריל האחרון, ב-27 לאפריל, ביום השואה, טסנו ערבים ישראלים. היינו המשלחת הכי גדולה אי פעם שהגיעה לאושוויץ, לפולין. קיימנו טקס בשפה הערבית. ויום למחרת גם השתתפנו במצעד החיים. אין לך מושג מה האימפקט שזה עשה גם ליהודים וגם לערבים שהשתתפו במשלחת, שאמרו, אנחנו עכשיו אנשי עדות, נחזור לישראל ונספר לחברים שלנו על מה חווינו ומה ראינו באושוויץ. מדהים. לסיום. נגיד שאנחנו בעזרת השם, אתה יודע, נגמרים פה כל המאבקים וכל הכל נהיה פה, אנחנו כולם הופכים להיות יוסף חדד בחברה הערבית, בסדר? האם אין פה איזושהי סכנה של מה שאנחנו מגדירים אצלנו כסוג של התבוללות? זאת אומרת, האם אנחנו, יש פה, האוטופיה שאתה מדמיין היא מדינה דו-לאומית, או שאנחנו יודעים לשמור על הזהות הערבית שלך והיהודית שלי? תראה. כל בן אדם קודם כל רשאי לעשות מה שהוא רוצה מתוקף מדינת ישראל יותר גם מדינה יהודית ודמוקרטית. נתחיל מזה. אבל אני רוצה שנייה אחת להרגיע. אני אסביר כזה דבר. לא החברה היהודית ולא החברה הערבית מעוניינת בזה. בטח ובטח אם אתה גם מחלק את זה לכיוון של קהילות. אוקיי? החברה הדרוזית למשל היא חברה קטנה בעולם, לא רק בישראל. וחשוב להם לשמר על ה... מעמד ועל הזהות שלהם ועל הקהילה שלהם. מעל תפיסת עולם שלך. כנל גם לגבי הקהילה הנוצרית. בסוף הקהילה הנוצרית היא מונה כ-150,000, וחשוב גם לשמר את זה. ויש פה עניין מאוד קשה מבחינת מסורת ותרבות. אני אגיד את זה בצורה הכי פשוטה. אני מאמין בזה שאני צריך להכיר את התרבות שלך ואתה שתכיר את התרבות שלי. אני אכיר את המסורת שלך ואתה תכיר את המסורת שלי. לערבב זה הרבה הרבה יותר קשה, ויש לו מעט מכשולים. מי שרוצה לעשות את זה וחושב שהוא יכול, אני לא מתערב לו.
דעתי היא אחרת. כן. אני אומר, אצלנו זה גם ממש לא אידיאל מבחינת היהדות. עם לבדד ישכון, ואנחנו משם נותנים את הברכה. כן. גם, אגב, גם מבחינת האסלאם והנצרות, זאת אומרת, זה לא יכול להיות בתהליך מבלי שנגיד תתאסלם. או תבין, אז אני חושב שבסוף זה אחד הכלים שמשתמשים בו כדי בעצם גם להפריד מהשותפות. וזה לא צריך להיות. חברה ערבית, החברה הערבית היא חברה מאוד מסורתית, שמרנית. זה לא אומר שאין. הרי יש דוגמאות כאלה גם בצד היהודי וגם בצד הערבי. קיים. האתגר הוא בעצם לשמור כל אחד על הזהות שלו ולחיות ביחד בשותפות. אני לא חושב שזה אתגר. הנה, אני גם יותר מזה, אני אגיד לך, אני משמר ששואלים אותי, מה, איך אתה מגדיר את עצמך? אני אומר, אני גאה להיות ערבי, גאה במסורת שלי, גאה בתרבות שלי, וכן, גאה להיות ישראלי, חד משמעית. יוסף, תודה רבה, היה מעניין מאוד. תודה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.